יום שבס דף קיף למד גימל ומד בייס בסייעת לשמיה מראימון עם קיף למד גימל ומד א' בדי משתה. זוג דהייליג עם משתה. אוי שים כל צורכי מידה בשבס. ממייג על לזכם טין פצוירך מילה אין שבס פדי מצווה. מויאלין עם מגמלן פוירין דמיצה ספריה צרופ נמד דאויט. עם מויצצין, עם מחת מציצה, אין דגמור את זוג דמתם, בוסידר אין יפי דמציצה, אל תסקונה, ונויסטים אולי אספלוניס, אגביס את ארבוישס, וקמוין אין צימולנה תבלין פין קמוין ודוסה רפיה, אין אויב אם לא ישוחק בערב שבס, אויב אותו חושטונג יוקצוס מחפר שבס, לא יס בשינוב ונויסן. אז לכתחיל נישט טויכן זיין, נור זו קיים מליציינר אין לייג. זלבי גזעך פליק בנמן, ון מיצ'יימן אין צמישן, אין דוס לייגן אוכת על צריפיה. איז אם לא איתו אף יאים ושמם מערב שבס, אין נוס אין זה בעצמו וזה בעצמו. נור הדין זוג דימישתה ואין אויסים לו חוליק לכתחילה. מיתור נשתי שבס לכתחילה מחה גביסה סורט חלוק וסמפלג טונטין אופן גיד. אבל כוי רכו לא סמרטי, תמייג לייגם צשמטם וסטרפט מייגר לייגן דולטן. אם לא איסקי מערב שבס, אוי ברוב נמושל הסמרטי תפין ערב שבס, וסט נשתום נגרית ערב שבס, אין עוד גיטרוף אין שבס, אין הדף וסגיים ברנגן, דף המחה השיני אין די הויצועה. כוי רכ על עצבוי, אין מייבי, ואפילו מחוץ האחרס, כנר אונטין אוף די פינגר על צשיני, אין הזוי וסברינגן אפילו מחוץ האחרס. זוג די אייליגי גימורי. די מישתה אוטונגויים, כל צורך מילה אויסי בשבסי, די מישתה מפארת, מויאלין וחילי. פיידי גימורי מרדק טונקילי, שטייצ'וי מויאלין, פוירי, מויצצין אלס, איבוסקין די מישתה צילה עם כל צורך מילה לעשי אמאי. זוי די גימורי לעשי אהודי טוני רבונות. המול, אין נבוסי מלט, כל זמן שהיא עוסק במילה, כל זמן הזו נוחים מיתן די מצווה סמילה, חויזר מגר ציריגיין, בין על הציצין המעקבין אס המילה, סי אוף די שטיק לך אויט, ודוס ואת אונגיר עם ציצין, ודוס שטרט פדברי סמילה, בין על הציצין שאין מעקבין אס המילה, או באוי פירש, אשנה וגיין נפיד נורטן, איז על הציצין המעקבין אס המילה חויזר, ועל דוסי דמיצווה, דוס דחייליק ונמיצווה, או בעל ציצי שאין מעקבין אס המילה, דוס טור משוינישט, איינוי חויזר. מן טנה, וריתה כדותנה מוסרת הספירש, איז איינוי חויזר סביבות שנדעו ענאי זך, אם ברגע מוסביבות ענאי זך, טור משוינישט. זוג די גימורי אומה רבה ובאחרונו אומה אבי יוחנון, רבי שמואל בנוי של רבי יוחנון מברויקוי. פה בירדי גימור את הזו. דתני ומגילרתי לה ברייסה לגבי קורם פסח. ארבו סור שחול ליויס בשבס. מפשיט אס הפסח נור עד אחוזה. דברי רבי שמואל בנוי של רבי יוחנון מברויקוי. דוסמאי תפשוט דמח מפין דפיס. אם הציט הרוב דעיקר דף ונוח מקרים זיין דעי מירים. יצית בן ארוב ביז דחוזה, אין דורטן איזגן דיקט, אזוי אל רבי שמואל בנוי של רבי יוחנן מברויקו. עובר וחכום מוימרי, מפשיטי מסקילוי. וילי גימור הזום, אז אין זאת תנא וזוג פירש, כמן שוי נשצרי גיין, דוסי רבי שמואל בנוי של רבי יוחנן מברויקו. פרוס, אבל דורט בני אפשוטה, ווס גאי תפור, אם איך תאפשוטה ביז דחוזה, מנם תרויס די איימירים וסמידף ארוסטמן, אינור דם כממם שחזן לכו ירידה אפשוטה. איזדורטן זה איימיר המיזוג נרניין, אז ברגע ודיוס מפסי גיוון, אין הסתערים אפילו שלף אין אפשוטה, הסתערים הצידו שלף אין ניתוח צרויסטמן איימירים וחילי, איסקנסטה שאין איש ממשיך זין צידה אפשוטה. אידוס הזו הביאים, זו סמיר זוג פירש, אינוי חויזר, אז זו היפור בירדי גימור את זו. זו דימור נאי, ממאי? דיל מעד כאן לא יקראו מהרבי שמואל בנוי של רבי יוחנן מברויקו. אוסום דלוי מישים דלוי באינן, זה קיילי ואנווי,
dort fehlt nicht eus so seine psayofi so sein keine wanwei aber luche ken sein du wetter moide sein du war mit das mile de beinen ze keine wanwei וכנה מכזה למטרלת ממגיות סיריגיין אבי זה אם יראה סידוע עניין זו זין קיילי וענווי אין זל בזך אור במי לדו זין זה קיילי וענווי זה טלנים המגילה אותי לברייסי זה קיילי וענווי בוסי טייץ' איסנועה לפונו ומיצס די מיצס דו זין שיין גיטין עשי לפונו סיקה נועה ולילוב נועה ושויפור נועה ציציס נועה ספר תוירו נועה וכוסים בוי לשמוי, בדיוי נוי, בקילמוס נוי, בלב לור אימון, וכל חוי בשירוי נוי מצ'יינים מנטלה. הקופונים זל בזחמי לדב זין שיין, איסקן זין דואף שתרמוי לזין. קינטק, אבו שוי לובר, אוי מר, ארזו תאנדר את הייצ' ואן ואי, הרי דוי מלוי, הרי דוי מלוי, תוסמיים ואן ואי איסצווי ורטר, אני ווי, תוסמיים המנש דב זין צירותן, in dem Bashefer. Das meint, Mahi Chanin Verachim, also wie der Reibischter mit Doisov seine Chanin Verachim, auf Adu Eiei Chanin Verachim. Akopunim haben du gesehen, als sie du ein Ingen, lefich Achumim, fin Keili Van Weiss, nur Elefono Bemitzois, ist kein Sein, als Rabbi Shmuel, nur ich Rabbi Yochanan, bräuchte ich mir die Sein, als du, wird er sagen, aber ich kann Joch Häuser sein, auf die Zitzin, זוג די גימורי אלו מרבשה ומני רב יויסי. דוסי רב יויסי מסכת הזרוי ששונה. דתנם אומגילן תמישתה. עדי איידי מוזום גזיין נם חוידש. בין שנירו בעלי מות גזיין עלי כלום מדו נשתפס אקסטר איידים עלי זיין. מדו נשציקי מנצידי איידים ונדי איידים ויסמיר אוכת. בין שלא ינירו בעלי מות נשת גזיין כלום מחללין. ולא וששה בציגיין צימודי הזה יפבז. רבי יויסי אומר, נאי, אוי נירו בעליל, אוי מות גזיין כלו, אין מחלילין ולא וששה בס. זה בפי נברת לפי רבי יויסי, זו רבי יויסי זוגת, אז ברגע עושה נשקים צוירך גובויה, איז נשקים מיצה, נשתו קשים עניין. זה לבי כזך אוכל דו. זוג דימורה ממאי, עד כאן לא יקום הרבי יויסי אוסום, דלוי ניתחו שבס לידוחס. איך זוג פעד די איידים וזה ויל גיין יצוי חשבס אייד נשתום גיין שטרויס בכלל אומר אבל אוכל די ניתו שבס לידוחו יש אתך אומוי מידי מצסמילה איזה שכן היום ממשיך זין אוכל נעמי אלו כמדיגים רזוק אומר נרדוי רבונון דה פליגיה עליהו דה רבי יויסי דוס רבי יויסי סעמישתם מנוח איזה תם המגילה אותה מישתם ארבו קויאנים נכנוסים צידו דר סיידר פי לחם הפונים ואם ירשוין זה עם בעריכס הסיגמים בעצם אחת קויאנים וזה לעניין ימח דם סידר לחם הפונים פיר צהריים רנגן עם פיר צי ארוס נמן דה פיר צהריים רנגן נגבל הזוי צווי וזום גיברנג דה לחומים יידר איינר זקס איינר זקס אינוך איינר זקס מיד בוזיך אלבוינו יידר איינר האקס תראה בוזיך, עומר צזמן פיר. איזל בזך או יצוא אוכת פיר, או בך צזמן אחת. או בעל כל פונים, איזדר סיידר וסיגיבים גיימר ידזיין, אז חכום המגיזוק, אז יגן אז האויפון, אז אויבי, אז הסרט נע, אז שטיפ טרן אין נמטרוס, שטיפ אין נמטרוס. זאת אומרת, אז דלך מהפונים שגיבין אין סקונדה, או שילחון אום, כי לחם הפונים סיגיבין, ברציף אסממיש אז הוא עם חכום גילר רבי יויסי מרזיין עוד גילר נאי אפילה זי נמן הרויס אין זי לייגן אייס נוח אוכת תומיד וליגים רוזום אז אין זר משנה איס שיט אז רבי יויסי ממשו אין זה איס לא אומר זה תתם הוא מגילר את המשנה ארבו קויאנים נכנוסים שניים ביודום צווי קויאנים שני סדורים ידר איינר הסיידר הסיידר מיין זקס לחומים איס איזמן אומר שאין צווי קויאנים ישניים ביודום נוח צווי קויאנים, שתי בזיחים, אומר שם פיר, וארבו מקדימין לפניהם צערוס למן, שניים ליטו, שתי סדורים, שתיים ליטו, שתי בזיחים, המכניסים רואים לי בצופי בניהם לדורי, והמויצים רואים לי בדורי בניהם לצופי, אילים מוישכים, ואילים מניחים, ת
טיפחוי של זה, ביה טיפחוי של זה. זאת אומרת, הסיגן מן הרצף. ויה זוי מותה, ביס להרוס גיל מובלרן גשטיפט. אינדוס אי שנאמר, לפני השם, לפני השם טומית. רבי יויסיו עם האפיל אילי נויטלים. ואילי מניחים, אפילו סידו הביס להפסוקה. אב זה אויו טומית. דוס איסט אוכת טומית. ומילא ונגימור זום, אזוי ונזי סדובה רבי יויסי, רבי יויסי זוג תזפילה, איכו אום גילו סטאביסל, איסוס תוך תומיד, איזוכת בפירש, בניציצים איזוכת, כן סטציריגאי, אפילה סידוע, שתיקה להפסוקה, איסוס נשקים פירש, סאיס תוך תומיד, מכם ממשיך זי. אם במילא למייסי נגימור גיבלים, הסיגה איתה כבישיטס, רבי יויסי עם מנוחס לגבי לחם אפוני. זוג דעי לגמור אותו דעמון גילר דעה ברייסה. מעל קטין אסע מילה. דוס מיינת הממייג מסדר זה ניציצין מהמעקבין אסע מילה ומום גילר. ואם לא אילקת אוניש קורס. אילי גמור עצמם ורר מני וגידר אוניש קורס. פה ביר דגמור הזוג הוא מאפקן. אימון דרמויל מרד ופי שבס. אין דרמויל איז אוניש קורס. אז אוי בוט נישט. הרוגין אם הם מצידיו צזה, הם עושים מלאף ציטין, עוד רגעים ארדו סתם החבירה, במילא זה אוניש קורס על צחיל שבס על צחבירה. מסכים לו רב פופה? פבוס, אימון לימלי, זול דר אימון זה זום, דר מויל, אנו אוף דה פל גדה מצווה, איניך חוסך פלוסט, עתין עיר ותממשיך זין, דה אנדר חייליק עתין אבדיס פל גדה מצווה. אלו מאף פופה, גודל, מירדו, נאי, מירדו פיני מיטנבוך, אם מירדו פין איינר ווסו צריך גידף מעל זין, אינו צריך נשמל גיוון, אם כיהודי איז, אז איינר ווסו צריך נשמל אהורל, איז, הוא נשקורס, עובדי עם רטמן, אז אוי בחום הגודל, אם מיטנבוך ווסו נשגימח תחיד על קוטה, אר, בעצם איז הוא נשקורס, ולאות נשגימח תקין מילה, ויצידף ציזן, קים די גימור היפייט אוף די מסכים לרבה שגודל באדית כסיב בי שתהי תקלו רפוסיק והרל זוכורה של לא אימוי ואורל זוכורה של לא אימוי בסמור לוסוי איז וניחסו אלו בהבאה של לא אוי לא אימון איקה גון דאוסה בין השמושס נשאבס עד כימי שאבס תוך ביטו מה משוואר דשקיה בבין השמושס נור דשקיה בין השמושס ואומרי לאילוי מסאבקס די גייס נישט אוניום והוא אומר לי מספקינן, איבל יוניוק, והוא ועד איבל לא יסתפיק, אינו תגנישת אוניוק, אונגיוק, קינטו יסס למייסי, שתקח, אז דחביר אידו ועד, והוא ניש קורס. גשתה לנימי שאתה אין לי ותזרבוס ממי גמר בצור חמיל, את עושים מוי ציצים. ומה פופה, אי אינדה, ההימון, המויל, דלוי מייץ, וזמח נשקי מציצה, מחטר הסכונה אופן ולד, וירדו סתם הזו עם מיטנבוך. ועברין אלי מינם תמאבק פינדי ארבט, ועל ארבעים דרן הסכונה אינם קינט. זו דימור פשיטה, וזו גרוי סחידיש. מי דקומחל לשבתה, עלי השבתה, סכונה יפינאי מודיזייסט. עמימג מחל לזה אין שבס פעמויצצין, זה הסימן תקעס הסכונה. זו דימור דחידיש איז, מהי דיטאי מאירבור גבול מיינן? אי דם מפקה פוקית, הדמנית למייסה, איסם גינימן, אז הוא הבין הכלי, אם מידיו וספוש את הרויסטמן, במייל יש שכיחישים חבירה, במייל יש שכיחישים בעיה, קומש מלון חבירה מכבר, זו ספוש את חבירה, הנה על צסקון עצפיק, יח נפש, מגמנוס מח שבס, ודים יד יספלוניס וקמוין, מה יספלוניס וקמוין, כלו יעוביד, סקונה היא, הפוכנה מכילו יובי צקוני. גשתה לנימישתם ונוסטה אולי איספלוניס. ומה הבעיה? אומרו לי הן. איספלוניס דה קילו עם קיבה. דתחבוי שספין אלה סורטן פצעים וחדוימה. שב מינוי תרבה. זים מנות פין חילב. וחו דה קירה אין עיני איס שווה. רובו מר קירה דוס מין צ'אבי וקלבי רישנה דוס אמין שרף עץ. דרושו רובו במויכוי זוה,
רוב עוד גידר שמנגן צאוי לו משתות מחויזו את דירפי אבוסוי מחט. תצאי לי גמרו קריני בני בני יומי אסי אלמונאי, אום דקין נפי מיומין דרויפה, אום ציריס זיירי קליידר. זו עומדה לי גזר פולוסה, רוב את זוי סיסו דן גנצן סוד פי רבי. הוא אמר לי, או זה רוב הגיזוקת, שיפקי לכי חודה. חוב הכי בגלוס אפסה רפי, וסחוב נישת אוי סגיזוקת. דו אמר שמי, אי מן דמושה אפי ולא ילנו גפתי מנבי שכן נשגית אופ, ניקטר לך ספניסה, ורזה עם פונים ורצי שפורטן. אם ויראה שזוק הצווי דיפשת ואני אוימר, אדו סיזמין שכין. מייטה קנטה, לימשטיבה, במאי די סילקה. זו זרקית ערים ושמיטמי סילקה, דו סיטרודים. על כל פונים דרסות, ובכנישתו איזגזוק, במאי לי קנטה לורזיין, רויפי. ביזדו, איסקיף, למד גימל, ומדבייס, ביסייתי לשמיים.